אני לא מקבל משכורת, אני מגיע הנה מעזה אחרי 87 יום, סגן מפקד בצוות של אנשים מבוגרים, כולנו משרתים בחטיבת הנחל כבר 25 שנה, ואני רוצה לתאר לכם איך נראה סדר יום שלנו. אחרי שסיימנו משימה בשעה 4-5 בבוקר, מתעוררים ב-7 הבוקר כולנו, פותחים מחשבים, מתחילים לעבוד, מדברים עם הרואי חשבון, עם הבנקים, עם רשויות המיסים, מנסים להציל את העסקים שלנו. 10 מקבלים משימה, יוצאים למשימה, חוזרים ב-3 בבוקר, קמים. זה מה שאנחנו עושים. כבר קיבלתי הנחיה מהרואי חשבון שלי לסגור את העסק. אני מנסה להילחם בזה. כל היום אני חשוף לכנסות, וכל היום אני חשוף לעיקולים. כל הזמן. אני הייתי צריך שאתם תבואו אליי ותגידו לי, עסק קטן של מילואימניק, מה אני יכול לעזור לך? איך אני יכול לטפל בך? זה קצת מעליב שאנחנו אומרים את הדברים האלה ואתם יושבים שם, אנשי רשויות המיסים, מתעסקים בטלפונים שלכם. אפילו להסתכל בעיניים אתה לא מסתכל. אתה צריך לבוא אליי למילואים ולשאול אותי, אז אף אחד יכול לעזור לך? אני אגיד לך, הפסדתי 150 אלף שקל באוקטובר. קח 150 אלף שקל, דבר איתי בסוף השנה. זה, אני משלם מיסים, אני לא יכול להסתיר שום דבר. אנחנו הברגים הקטנים, אני לא חברות ההייטק, אני לא המנוע הגדול, אני אפילו לא המחשב של הרכב ובטח לא הקרבורטור, בסדר? אני גם לא משאבת הדלק, אני הבורג הקטן במערכת. אנחנו מתחילים להישבר לאט לאט.